החשש ממכת ההרבה שעלולה להגיע אלינו ממצרים, הבוקר הורגשה שאננות קלה. משרד החקלאות אפילו הפסיק לרסס מפני המזיקים, והחקלאים בדרום לא ממש התרגשו מהתחזיות הקודרות, אבל בצהריים כולם התבדו. הכתבה שלי נור אלאלוף. קבוצות קבוצות משך דקות ארוכות כיסו היום נחילי הרבה את שמי הנגב. תראו שמה, שמה. מיליוני חגבי הרבה חצו את גבול מצרים והגיעו לאזור ניצנה. החשש הגדול ממנו התריע משרד החקלאות התממש. הנה, אפשר להסתכל שם, תראה אותו. על הגבעות, אתה רואה את השחור? פשוט עוברים בכמויות מדהימות, הכל שחור. אתמול, כשהגיעו ראשוני החגבים, הונחו החקלאים לחזק את יריות הניילונים והרשתות בחממות. רוב המבנים שלי סגורים ומכוסים, אבל עדיין הכל יכול להיות. הם יכולים להגיע, יכולה להיות רוח, יכולים לעוף הרשתות. כאילו זה מלחיץ. בשעות הבוקר המוקדמות היום החלו בריסוס מוקדי הלינה של הרבה, במטרה לעצור את הגל אם יגיע, והוא הגיע ובגדול. בצהריים באחד וחצי כבר אמרנו זהו, כאילו... לא יהיה. כן, זהו, הכל בסדר, ככה נראה בסדר. פתאום אחרי זה 10 דקות, זה נראה כאילו... כשהגיע הענן הזה, אז ישר החבר'ה של משרד החקלאות התחילו פה לתזז סביב השדה הזה ולרסס מסביב כדי שלא תהיה פה איזושהי התיישבות לתוך השדה. שדות תפוחי האדמה הם השטחים החקלאיים היחידים כמעט בפתחת ניצנה, החשופים לנזק העצום שעלול להיגרם מפלישת נחילי הרבה. הבוקר כשפבלו בא לשדות הגיע, הוא לא נשמע מוטרד. קמנו בבוקר, עכשיו לראות, הכל טוב. בינתיים רססו את כל החלקות שמסביב לחלקות שלי. אני רואה שיש פחות ממה שהיה בבוקר כבר עכשיו צהריים. אני רואה שבבוקר נגיד היו 200-300 מעופפים, עכשיו יש אולי 20. הריסוס עובד ומקווה שלא יבואו עוד. אבל בצהריים הם הגיעו כאמור ומיליונים מהם. במזל גדול, נכון לשעה זאת, השדות עדיין לא נפגעו משמעותית. בינתיים עוד לא, אם הם יעצרו פה בלילה והתיישבו על השטחים, אז הם יחסלו את כולם. מחר בבוקר, עד שתהיה רוח, כי הרוח באה היא לוקחת אותם. אבל הרבה ממשיך לפשוט על הנגב. בינתיים נעזר משרד החקלאות במטוס תצפית כדי למפות את מיקום הנחיל, לאחר שהתברר המקום בו הנחת הרבה ירוסס האזור, כדי לנסות ולהציל את מה שהרבה עלול להשמיד.